תעזרו לנו בשקט, בבקשה. חדל, חדל, חדל. אדוני, אני מצפה ממך להיות עקבי. אני מצפה ממך. אתה אל תיקח שני משפטים ותוציא אותם מהקשר. יחזור. אני חושב שיש לך יחס מיוחד. צא החוצה. אני יוצא החוצה. תודה. נגד, שלמה קרעי. בעד, אחמד טיבי. נגד. תוצאות ההצבעה, 64 בעד, 56 נגד. אני קובע מספר 5, עילת הסבירות התקבלה ותועבר לוועדת החוקה, חוק ומשפט.